עדיף עליך, אתה לא עוקב אחריי. אם כבר מצלמים, אז כדאי לתקוף אותך. אחמד טיבי בכלל לא מרוצה מכנסת ברשת. מי קיבל מקום ראשון בחורים ברשת, מקום בעשרת הראשונים בחורים ברשת? לכן נשארנו קו עוד לפני שהתחלנו לשאול אותו בכלל על הרגלי השימוש שלו באינטרנט. לייקים, קומנדים, קומנטים וכניסות לערוץ היוטיוב. הכל תלוי איך סופרים. בדף החדש שלו יש למעלה מ-12,000 לייקים, אבל בכרטיס שלו יש לו עוד 15,000 רשומים ועוד 5,000 חברים. יחד למעלה מ-30,000, וזה כמובן לא כולל כפולים. אני חושב שמחיית חברי הכנסת זה המספר הכי גדול של חברים שיש בפייסבוק. בניגוד מה שאתה חושב. חבר הכנסת הכי מוכר במגזר הערבי שזוכה לפרגון מהתקשורת המסורתית, החליט להתלבש גם על הרשת. אני בעיקר מדבר על ציבור הצעירים במגזר הערבי. הם חשופים בערוץ היוטיוב ובפייסבוק, משתמשים בזה הרבה, יותר מאשר ערוץ 2. יותר מאשר ערוץ הכנסת. אבל אנחנו לא מודאגים, טיבי דואג להשריש להם גם תכנים שלנו. לא, חבר הכנסת, הוא איש נלון. תודה רבה. חבר הכנסת אחמד טיבי. ספר כמוך. הסרטון הזה לדוגמה הוא עלה דקות לאחר הנאום לרשת. בתגובה על קריאת הברית החדשה, טיבי קורא את התמונה של כהנה. לסגור את הרמקול. הוא זבל. הוא גרר לא רק תמיכה אלא גם גידופים וכללות. איומים ברצח. איומים ממש ברצח? איומים ברצח התקבלו דרך גם האמבוקס וגם פוסטים. אומרים עליו שהוא אשף תקשורת, אז לא רק בטלוויזיה וברדיו, גם את האינטרנט הוא יודע לטפל לא רע בכלל. הנה למשל, אחרי שהעביר את חוק הפיצוי על עיכוב בטיסה, יחצן אותו בפייסבוק בערבית וגם בעברית. על הדיוקנים כבר אחראים אלה שעבורם להיות חבר של טיבי בפייסבוק, זה כמעט כמו במציאות. גם על אנשים שהם לא חברים. אני מאפשר לפנות אליי, חלק מפניות הציבור באות דרך הערוצים האלה, ואני עונה ומטפל ועוזר כשאני יכול. הרשת, כבר אמרנו, לא תמיד מחייכת לטיבי. في تاريخ الشعوب ونضالاتها يحتل شهيد قمة المجد لا قيمة عليا فوق الشهادة. הסרטון הזה שבו הלל את השהדה משמש דלק לכל מי שלא ממש רוצה אותו בכנסת. לחבר בכנסת! אבל גם את זה הופך טיבי למתמים. הוא כמעט אובססיבי למה שקורה אצלו בערוץ היוטיוב, הכל מתופעל ומתוחזק. אפילו הכותרת לסרטון מוכוונת כדי ליצור את התעודה. בכל זאת, רשת. מי נותן את הכותרות? הסרטונים. אחמד טיבי מקרקס את חברי הכנסת מהימין. זה עוזר שלי. בין הסרטונים הנצפים ביותר שלו ניתן למצוא כמובן את זה. אנסטסיה, שנדפיקה לה האינסטלציה, גדלה שם בערוגות הזבל של ישראל ביתנו, או שמה נאמר רוסיה ביתנו. ואיך לא, גם את זה. הכנסת הזאת, אדוני היושב ראש, לא מוסיפה לי כבוד. אני מוסיף לכבוד. אתה לא מוסיף כבוד לאף אחד. אתה מוכן לא להפסיק אותי? אני אפסיק אותך מתי שאני רוצה. אבל גם את הנאום שלו ביום השואה הבינלאומי, זה שיש שכינו אותו הנאום הטוב ביותר בהיסטוריה של הכנסת. להשיל את השוני ולגלום גלימה אחת ויחידה, גלימתו האנושית, ולהביט בעצמו ובסביבתו, ולהיות בן אנוש בלבד. אבל גם כאן היו כאלה שלא הצליחו להקל איך זה שחבר כנסת ערבי דווקא הוא, פרט בחינות על המיתרים הרגישים ביותר של החברה. וכשאני אומר את זה, אני משאיר אותם חשופים. אי אפשר לחמוק מטיבי ברשת, אפשר לאהוב את זה ואפשר שלא, אבל עם עובדות אי אפשר להתווכח. אנחנו כבר מזמן הרמנו ידיים. אתה תחתיר אותי השבוע, רס בן ענק. הדף הכי פעיל עם הכי הרבה לייקים וחברים. קיבלת.